ערב טוב, בעזרת השם, נעשה ונצליח. היום אנחנו הולכים לדבר שיעור חזק. שיעור חזק מאוד, בעזרת השם, לבוא ולהתעורר כולנו ביחד. אנחנו תמיד מדברים אקטואליה ויהדות, והנושא הזה יותר אקטואלי מאקטואלי. עכשיו, מי שרוצה רב מחמד, רב נחמד, רב שאוהב לדבר על עניינים יפים, אז בבקשה שידלג לרב הבא. אני כאן הולך היום להתקיף מאוד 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 כמה וכמה דברים, כמה וכמה עניינים. זה לא הולך להיות שיעור נחמד, זה הולך להיות שיעור מאוד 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 ביקורתי עלינו. עלינו, גם אני בתוכם, זאת אומרת הביקורת היא גם עליי ועל כל אחד ואחת מעם ישראל. ואנחנו בעזרת השם היום נבוא וניתן קצת הסתכלות לפרצוף, כמו שאומרים. הסתכלות לתוך הפנים, לתוך הנשמה שלנו. התחלנו בזה בתשעה באב האחרון, מי שרוצה יראה את השיעור שלנו, שנקרא בואו נבכה. אז היום אנחנו בשיעור סדום זה כאן. סדום זה כאן. ובכן, אחרי המבול, שהקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, בא והחריב את העולם, והשאיר את נוח ושלושת בניו, ואת נשותיהם, זהו. זאת הייתה המשפחה היחידה, ונשארו חיות גם הם, כל החיות שלו, הלכו וזנו ועשו מעשים אסורים. אותו הדור לא למד לקח. עוברים כמה שנים, וזה היה בתקופה של אברהם אבינו, זאת אומרת 10 דורות, מנוח ועד אברהם. אומרים חז"ל להודיע שבחו של מקום. שכמה שדורות האלו באו והכעיסו את הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא שמר להם, ואז הגיע דור סדום. דור סדום היו רעים וחטאים להשם מאוד. מה זה רעים וחטאים להשם מאוד? לא רעים וחטאים סתם, לא דתי, לא ני, לא משהו נחמד כזה, רעים וחטאים להשם מאוד. רעים וחטאים להשם מאוד. זאת אומרת, כל רע שהיה אפשר לעשות, כל תינופת שאפשר היה לבוא ולעשות, הם היו עושים. זאת אומרת, שיא השליטה הבהמית. מתי בן אדם נקרא רע וחוטא להשם מאוד? מתי שהוא מבין שהוא כבר לא אדם. מתי שהוא לא מבין שיש הבדל בינו לבין האדם? מתי שהוא לא מבין שהוא שונה מבעלי החיים? הוא שונה מפיל? הוא שונה מאריה אפריקאי? הוא שונה מסוס אסיאתי? או מתרנגול ערבי? כל זמן שהוא לא מבין שהוא שונה, הוא נכנס לתוך הקטע הזה של הרולים. מה זה רולים? ראשי תיבות. רעים וחטאים להשם מאוד. הוא רע וחוטא להשם מאוד. זה בעצם מה שהיה בסדום. אספר לכם מה היה בסדום. בסדום היו קמצנים מאוד. שונאים לתת צדקה. למה? כל אחד אמר, רגע, רגע, בשביל מה יש לי כסף? בשביל מה יש לי? יש לי בשביל מה? יש לי כדי שיהיה לי. אם אלוקים היה רוצה שיהיה לו, היה נותן לו. למה הוא נתן לי? כדי שאני אתן לו, זה לא הגיוני. שיתן לו ישר. לא היו נותנים צדקה. והיה אבון פלילי לכל מי שנותן צדקה. כל מי שנותן צדקה, פלילי. עבירה פלילית, עונש מוות בייסורים. דבר אחד. דבר שני, עוד חוק של סדום נלמד אתכם. מי שהיה גורם הפלה לאשת חברו, הייתה הולכת מעוברת בהיריון, נתן לה אגרוף. עכשיו, הלו, הזקת על האישה. מה היו עושים? פוסקים השופטים בסדום עם הפטיש. חוק. מה החוק אומר? תשמעו את החוק. אתה חייב עכשיו להכניס אותה להיריון. אתה שהפלת לה את העובר, חייב אתה להכניס אותה להיריון. תהיה איתה עד שתכניס אותה להיריון. שמעתם? אז אתם כבר מבינים איזה סוג אנשים חיו שם. כל אחד שחמד את אשת רעהו, חיכה שהיא תהיה בהיריון, ברגע שהיא בהיריון, הפילה את הוולד, וזהו. ומכאן ואילך הוא חוגג. והאהובה היא, תשמעו מה קרה. הקדוש ברוך הוא בא והחריב את סדום, זה באזור ים המלח היום. גופרית ומלח, שריפה, כל ארצה לא תיזרע ולא תצמיח. אומרים הרבותינו, אנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, הטומאה שלהם, הרעות שלהם, החטאים שלהם, היו כל כך ברמה גבוהה, עד כדי כך,
שאפילו את הרצפה, אפילו את האדמה, היה צריך לבוא ולעקור ולשרוף. לכן הכל שם גופרית. הכל שם צריך לבוא ולהשמיד ולחלות. עד כדי כך, כל כך תומה היה מקיף את אותו מקום. כל כך תומה היה מקיפים את אותם האנשים, כל כך תומה היו מקיפים את אותם הבריות שהיו נמצאים שם. רעים וחטאים להשם מאוד. בואו נחשוב לרגע. למה לא נהיה כמו סדום? בואו נהיה גם אנחנו סדומניקים. מה זה סדומניקים? פשוט, עושים את כל החוקים שבא לנו לעשות. חוקים של תאוות, חוקים של עניינים, חוקים שכשאתה חושב איך לבוא ולנצל את החיים שלך במקסימום. היום שמעתי זה ידיעה נוראה. יש איים בעולם של ניאוף, של זנות, של פריצות, שמגיעים לשם יהודים, עמך ישראל. לפני צבא יש שם אלכוהול חופשי, סמים ופריצות ומלא מלא מלא גויות שחוטאים איתם ללא הפסקה. ובא בחור בגיל 18, לפני שהוא מתגייס לצבא, לפני שהוא צריך את השמירה הגדולה, שהוא לא ימות בצבא, שהוא לא יהרג, לפני שהוא מתגייס לקרבי, אומר, תן לי ליהנות, תן לי לשחרר את העצבים. והוא הולך למקומות כאלו ונופל בניופים נוראים עם גויה ועם גויות ודברים נוראים נוראים שהם עוברים שם. ואין מי יאמר להם מה תעשה ואין מי יאמר להם מה תפעל, באים, משלמים את היורו שלהם וחוגגים. אבל על החגיגות האלו הם באים ומביאים איתם מסתינים, מקטרגים, ופתאום אתה שומע, פה חייל נחטף, פה חייל נרצח, פה חייל נדקר, פה חייל מת, פה חייל נעלם. ולא דווקא מהערבים. יש הרבה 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 חיילים שלצערנו נהרגים ולא מדווחים. לא מדווחים מכיוון שזה, פה זה היה תאונה מבצעית, פה היה ככה, פה היה ככה, פה התאבד. ולכן, אהוביי, כל אותם חיילים, במקום לבוא ולהתחזק בתורה, בשמירה, הרי אתה הולך למקום סכנה. אני לא מדבר על חיילות שאסור להם בכלל להתגייס לצבא. איסור דאורייתא. אבל חיילים, אתה הולך ולפני כן אתה נועף, אתה ממלא את המחסנים שלך, אתה ממלא את המטענים שלך, טומאה, תינופת, שדים, מזיקים, מקטרגים, ואתה אומר, יאללה, עכשיו אני אלך לשעת סכנה, עכשיו אני אלך לשדה הקרב. אתם שומעים מה ההיגיון בזה? מה הדבר בזה? אתה רוצה ללכת למקום סכנה. מקום סכנה צריך לבוא ולהתחמש. צריך לבוא ולעשות את הכל כדי שזה לא יקרה לך הסכנה כזאת. ובמקום זה אתה משחרר את כל הבלמים, יורד בירידות, בירידות של טבריה שם, לפני הכינרת, אתם מכירים? בלי בלמים. יורד. על החיים ועל המוות. אם אתה תתרסק, מי השם? אתה תהיה השם. כל חייל שהולך ונועף, כל חייל שלא שומר על עצמו, הוא נמצא בסכנה תמידית שהוא יחזור חלילה בארון. זה לא אני אומר, חז"ל אומרים. חז"ל אומרים את זה אפילו על אבון אבלות פה. באבון אבלות פה בחורי ישראל מתים, שפעם שמעתי איזו בחורה לא מדברת יפה, הערתי לה. אמרתי לה, את הורגת את בחורי ישראל. היא צחקה, היא לא הבינה, אבל זה, אנחנו מאמינים בדברים האלו, אמת לאמיתה. וכשחיים בצורה כזאת של סדום זה כאן, אז אנחנו צריכים להודות להשם ולשבח שלא מחריב ולא משמיד את מדינת ישראל או כל מקום אחר בעולם של ניוף. אז הרבה אנשים אומרים, עזוב, תהיה נחמד, תהיה רב נחמד, דבר על עם ישראל טובות, פרגן לעם ישראל, אל תקטרג על עם ישראל, זה שטויות והבלים. זה שטויות והבלים. אנחנו לא באים לקטרג על עם ישראל, אנחנו באים להציל את עם ישראל. אומרים לך שהילד שלך בא לקפוץ מקומה עשירית, ילד בן ארבע. הוא רוצה להרגיש את המשב רוח האווירי. את המשב רוח האווירי. לוקח סקית ניילון וחושב שזה מצנח. ואני אומר לך, תקשיב, הבן שלך משוגע, הוא רוצה לקפוץ במקומה עשירית. שקט, אל תדבר על לא יפה על הבן שלי. הוא כבר עם החלון, הוא בחלון. הוא כבר חצי גוף בחוץ. שקט, אל תתערב. אל תתערב לו בחיים. הוא רוצה משב רוח אביבי אווירי. אם הבן יתרסק, מי אשם? מי אשם? הבן שלך רץ לכביש, לתוך האוטוסטרדה. לתוך האוטוסטרדה. מישהו בא ברגע האחרון, נתן לו סטירה, העיף אותו. כמה אתה תודה לבן אדם הזה כל החיים שהציל לך את הבן ולא התרסק? תחת גלגלי המסעית המערבל בטון האוטובוס, או ה-GMC שעבר במהירות.
אבל הסתירה כואבת, הילד בוכה. אם היית שואל את הילד, הוא היה אומר לך, אל תיתן לי סתירה, עזוב אותי. כי הילד לא מבין. אל תהיו ילד קטן, אל תהיו ילדים קטנים. אדם חושב שאין מי יאמר לו מה תעשה ומה תפעל. הולך מפעיל קו של ריבית. קו גבייה, מלווה בריבית. אומרים חז"ל, כל מי שמלווה בריבית לא קם בתחיית המתים, כל מי שמלווה בריבית נכסיו מתמוטטים, כל מי שמלווה בריבית הוא גנב וגזלן, אפילו שהוא קורא לזה עבודה. כל האלו המאפיונרים של השוק השחור שעושים סחיטה באיומים, כל זה גזל גמור. אתה כאילו גנב. אין הבדל בין לגנוב לזקנה או לאיים על קבלן שיבוא וישלם לך. אדם מחלל שבת, נוסע עם הילדים, למה לא? אתה יודע שאתה בכל רגע נתון נמצא בסכנה? כל רגע אתה נמצא בסכנה גדולה של סקילה, שזה מוות, השם ירחם בתאונה. אבל אלוקים מרחם עליך, אבל אתה נמצא בסכנה. אישה הולכת לא צנוע. את יודעת שכל בחור שמסתכל עלייך מעלה איזה סטורי פרוץ. את עם בגד ים, השם ירחם. את יודעת שכל בחור שמסתכל, כל מי שעושה לך לייק, כל מי שחוטא, כל מי שחושב עלייך, העבירה כל כך חמורה, אומר רבי חיים מוולוז'ין, אחד מתלמידי הגר"א לפני בערך כ-200 שנה, אומר זה יותר חמור מהמעשה הכי נורא של הגוי שעשה בקודש הקודשים. טיטוס לקח אישה פרוצה, שם ספר תורה בקודש הקודשים, בבית המקדש, עשה עליה עבירה, זה לא הפריע כלום לקדוש ברוך הוא. לעומת מחשבה אחת של ערעור של יהודי אחד שיערער בך. כל בן אדם שמוציא זרע לבטלה בגלל שראה תמונות שלך, בגלל שרואה סרטונים שלך, בגלל שרואה אותך ברחוב, בורא, סטנים, משחיתים, מקטרגים עלייך ועל בני ביתך, על הילדים שלך, על בעלך, ואז את לא מבינה, לא מסתדר לי השלום בית, ברור! את מוקפת, מסטינים, מקטרגים. פתאום הילד חולה, פתאום זה, מה קרה כל כך הרבה? מה קרה? פתאום צרות, פתאום אסונות, פתאום בעיות, אנשים לא מבינים. תלכו למחלקה האונקולוגית. תראו כמה ילדים מסכנים שוכבים שם. תלכו למחלקות, תלכו לכל המקומות האלו של השם מרחם. יש אלוקים שופטים בארץ. אז אלוקים לא מביא מבול, זה לא אומר שאין אלוקים, זה לא אומר שהוא מוותר חס ושלום. כל אחד ואחת צריכים לדעת יש אלוקים שופטים בארץ. אז בסדר, אנחנו נופלים לפעמים, בוודאי, נופלים. כל אחד ואחת יש להם יצר הרע. אבל ברגע שאתה נופל, תקום, תגיד לקדוש ברוך הוא, סליחה, חטאתי, אביתי, פשעתי. פגמתי בעיניים, פגמתי בברית, פגמתי במחשבה, פגמתי בפה, פגמתי בדיבור, פגמתי בשמיעה, פגמתי במישוש. חטאתי, אביתי, פשעתי, אבל ריבונו שלום, אני מבין שאני לא בסדר, אני רוצה, תעזור לי. תעזור לי, ריבונו של עולם. אבל לא, בן אדם אומר, עזוב. לא מודה. ולא עוזב, ובמילא הוא לא ירוחם. כי הפסוק אומר, מודה ועוזב ירוחם. אם אתה מודה, חטאתי, אביתי, פשעתי, ואתה עוזב את העבירה, אתה מרוחם, אבל אם לא, אתה לא מרוחם. אין רחמים. אתם יודעים השם ירחם מה קורה כשאין רחמים? קורה אסונות, קורה תאונות, קורה קריסות, קורה בלגן, קורה פיגועים, קורה מחבלים, קורה צרות בלי סוף. אם אתה מודה ועוזב, אתה ירוחם. אבל אם אתה לא עובד, אם אתה לא עוזב, אתה לא מרוחם. וזו בדיוק הנקודה. תלמדו מההיסטוריה, לא של עם ישראל, מהיסטוריה של כל העמים. היסטוריה של ספר התנ״ך, דור המבול, היו מסיעים איש לאיש ואישה לאישה, וזה גם מה שסדום עשו. הקדוש ברוך הוא בא והשמיד אותם. הקדוש ברוך הוא חילה אותם מעל פני האדמה. צערנו, הרבה פעמים שואלים אותי בחורים, שמתחילים להתחזק, חוזרים בתשובה, מחפשים תיקונים לזוועות שלהם. ילד קטן, ילד בגיל 7 אומר שהשם מרחם, בגיל 7 הוא חטא עם כלב. איך מגיעה מחשבה כזאת לילד בגיל 7 בכלל? אתם יודעים איך? אתם יודעים איך? מחליטים לבוא וללמד מיניות מגיל קטן. כן, יש ילד בגיל 3-4 כבר ידע על הומוסקסואלים, וידע על לסביות, וידע על תינופת. פתיחות. אז ילד בגיל 7 רואה סרטים, רואה פורנוגרפיה, רואה פריצות, רואה דברים, אומר גם אני אנסה. ואז מסכן הילד בגיל 14 אוכל את עצמו, מה עשיתי כל החיים שלו? מה עשיתי? מי אשם בזה? ראשי הפאור, ראשי החינוך, המקולקלים הללו שהתירו כאן את הפריצות ואת הזימה ואת הניאוף ואת הפתיחות הנוראה. להיות סגורים זה טוב, שאתה סגור, התינופת לא נכנסת. שאתה סגור, אתה במגננה, הנה עכשיו הקורונה חוזרת, ברוך השם. ולמה אני אומר ברוך השם? כי הרבה עבירות נמנעו במהלך הקורונה. כל המסיבות, כל המועדונים, כל המקומות פריצות, כל הים המעורב.
ואתם הבנתם שבשעה שיש חיידקים צריך סטריליזציה. חיתוי ידיים, מסכות, עניינים, לא מגע, שתי מטר. יש גם סטריליזציה רוחנית. אתה צריך לדעת איך להישמר, את צריכה לדעת איך להיזהר. אם לא יהיה לך סטריליזציה רוחנית, את נדבקת, ואת חס ושלום נמצאת בסכנה תמידית. הנגיף נמצא בך, הנגיף נמצא בך. אבל הקדוש ברוך הוא, אבינו אב הרחמן, אומר לכם, הוא בא ואומר לכם, אני מוכן לקבל אתכם, לא משנה מה עשיתם. לא משנה אם חטאת, אם נפלת, תקום, תפוק על השולחן, תגיד, ריבונו של עולם, סליחה, חטאתי, אבי, התפשעתי, סליחה, מהיום אני משתנה. אומר אלוקים, ברגע אחד שאתה עושה את זה, אתה נקרא בן אהוב. אמש היה סנוי, משוקץ ותועבה, כותב הרמב״ם. היום הוא ראה אהוב, ידיד ונחמד. לא משנה מה חטאת, לא משנה מה חטאת, לא משנה מה נפלת, לא משנה מה נפלת. זוועות. אומר אלוקים, ברגע אחד אתה יכול לבוא ולהתחבר אליי חזרה, אתה נקרא בני אהובי. רק תהיה רציני, תהיה רציני, תקבלי על עצמך, תקבל על עצמך, מהיום והלאה אני לא חוזר לכסלה. מתחרט על העבר, מתוודא, קבלה לעתיד. אבל השטן, היצר הרע, שהוא בלי סוף מסתין ומקטרק ורודף אחרינו לבוא ולהכשיל אותנו, הוא לא ייתן לך לעשות את זה. עזוב, הרב הזה פנאטי, למה לא כל הרבנים אומרים ככה? למה לא כל הרבנים מדברים על גיהנום, על יראת שמיים? הרבה רבנים, אני שומע דרשות שלהם, זה רק על מוטיבציה, על עניינים, דברים נחמדים, פרשת שבוע, סיפורים, בדיחות. תהיה כנה עם עצמך. תהיה כנה עם עצמך. אחרי יום המוות, הנשמה שלך תעלה. אי אפשר לדעת מתי יהיה לך יום המוות. יכול להיות מחר, מחרתיים, שנה הבאה, עוד שנתיים, 120, אי אפשר לדעת. מה הנשמה תגיד לבורא? מה הנשמה, באיזה בושה היא תהיה, באיזה עונשים היא תהיה? וזו בדיוק הנקודה. הרבה אנשים לא חושבים. הגמרא אומרת, אם פגע בך מנובל זה מושכהו לבית המדרש. גמרא בברכות, דפי עמוד א', אומרת הגמרא, אם היצר הרע בא ומנסה להטריד אותך, תזכיר לו יום המיטה. לך, תראה בבית קברות קצת. תראה כמה אנשים היו בטוחים שהם יחיו לעולם. בנו להם בית שקיים 500 שנה. 500 ימים לא גרו שם. וזה כואב הלב, כואב הלב. על עמנו, עמנו הנפלא, מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ, שנופל ונופל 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 ונופל. הפתיחות הזאת, הפריצות הזאת, התינופת הזאת, אין לנו כבר. מה שהחזון איש נפגש עם בן גוריון, שאמר לו, העגלה ריקה, העגלה מלאה, היום גם החילונים כבר מודים שכן, זה עגלה ריקה. אפשר לבוא ולקחת, למכור את האידיאלים שלך, למכור את התינופת שלך, למכור את כל מה שיש לך בראש, רק כדי לקבל להיות ראש ממשלה, שר החוץ, שר הביטחון, שר האוצר, לא משנה. אין אידיאלים, אין כלום, יש דבר אחד. אני ואפסי עוד, תן לי הכל וזהו. אני ואפסי עוד פירושו להיות כלב, להיות סוס, להיות חמור, להיות היפופוטם, להיות סוס יאור, להיות תמנון, להיות מדוזה. גם עכבר מעבדה יכול להתקבל, אבל לא בן אדם. בן אדם זה, אדם זה יהודי, אחד שלא מבין שיש לו הבדל בין המציאות שלו למציאות של חמור, אז הוא באותו דרגה כמו של בהמה. אומר הכתוב, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו, ישראל לא ידע מי לא אתבונן. שור מכיר את האדון שלו. כשהוא רואה את האדון שלו, שמח לקראתו. חמור, אבוס בעליו, הוא מכיר. פה הוא אוכל, פה המקום שלו. ישראל לא ידע מי לא אתבונן. שואל הרב שח שאלה פשוטה. שור וחמור זה האינסטינקט. אינסטינקט שלהם. ככה תבוע להם, הם יודעים, מזהים. אבל עם ישראל אין להם את האינסטינקט הזה. אז מה הטענה? אומר הרב שער, אתה יודע למה אין לך את האינסטינקט הזה? למה אין לך את האינסטינקט? להכיר במי שאמר והיה עולם, להכיר שברוך שאמר והיה עולם, שהוא בורא עולם. שהוא היה ובביה, שהוא תקיף ובעל היכולת ובעל כל הכוחות כולם. שהוא מלך העולם. אתה יודע למה? אתה יודע למה ישראל לא ידע? אתה יודע למה אתה לא יודע? בגלל שעמי לא התבונן. אתה לא מתבונן. אנשים חיים 70 שנה, 80 שנה, הוא בטוח שהוא שאריות של פצצה, או שהגיע מהקופים, וזהו. וככה טוב לו לחיות. אתה לא מבין שיש המשכיות, שיש תכלית, שיש חיים לאחר המוות, שאתה נברא ויש בורא, ומבאים ומסבירים ומדברים. והוא יושן, עזוב אותי, תן לי אני עם המלפפון חמוץ שלי,
והדג לקרדה, והביסקוויטים, והצ'ונט, והבורקסים, והביצה קשה, והג'חנון, והחריף, והעגבניות המרוסקות, אל תפריע לי. אל תפריע לי. אל תפריע לי בשעה שאני שם את הביצה קשה עם החציל המתוגן והתחינה. וכמה כדורי פלאפל ופטרוזיליה מלמעלה. אל תשגע אותי עם גיהנום, אל תשגע אותי עם עונשים. משל, למה הדבר דומה? אדם קופץ מקומה 50. אתה שואל אותו בדרך, תגיד לי, איך, מה איתך? אומר לך, הכל בינתיים, הכל סבבה. יש פה אוויר, איזה נוף, מהירות, אני... אבל אתה לפני התרסקות, אתה יודע? אתה יודע שאתה לפני התרסקות? עזוב אותך, בינתיים אני בסדר. בינתיים הכל מיוחד, הכל נפלא. אבל זה בינתיים. אתה יודע למה ישראל לא ידע? אתה יודע למה אתה לא מבין שאתה הולך לפני התרסקות? למה אתה לא יודע שאתה עומד לפני התרסקות? בגלל שעמי לא התבונן. אתה לא מתבונן. תסתכל למה אתה תראה, אתה מתרסק. צאי לך בעקבי הצאן וריד גדיעותייך על משכנות המרואים, אומר הכתוב. תסתכלו מה קרה לאבותינו ולאבות אבותינו בשעה שבחרו לא ללכת בדרך השם. תקראו את ספר התנך. ואומרת הגמרא, כל האומר, הקדוש ברוך הוא ותרני ותרו מאב. אין כזה דבר, הקדוש ברוך הוא לא מבטר. עשית משהו, אם אתה לא חוזר על זה בתשובה, אתה תיענש. בעולם הזה, בעולם הבא. זאת הנקודה שהרבה אנשים לא מתבוננים. בגלל שאתה לא מתבונן, אין לך את האינסטינקט הזה של הכרה בבורא עולם. ישראל לא ידע, מי לא התבונן. בזה הם לא נדמים אפילו לשור ולחמור. האינסטינקט של הכרה באלוקים זה תלוי בהתבוננות. תתבונן, תכיר, תדע, תפעל. למי שיש שאלות, בבקשה. האם יהודים מאמינים בגיהנום? בוודאי. הנוצרים לקחו את זה מאיתנו. גיהנום, גן עדן, שכר ועונש ועוד. אם מישהו בוחר להתרסק, למה להתערב לו? ואם זה הבן שלך? בן שלך בן ארבע. בוחר להתרסק, אתה תתערב לו כי אין לו דעת. גם אלו שחוטים אין להם דעת. חס ושלום, אנחנו לא תומכים בקהילה הגיעה בשום פנים ואופן. מגנים אותם, מחרפים אותם, הם סוטים והם צריכים לחזור בתשובה שהשם ישלח להם רפואה שלמה. יש כאן הזמנה לשיעור בחולון, אפשר לפנות בפרטי, בעזרת השם, נראה איך יסתדרו העניינים. יש גם הרצאה באקו, רוצים לארגן הרצאה באקו, תפנה בפרטי, בעזרת השם. האם התורה נוגדת את האבולוציה? חלקים מהאבולוציה בוודאי, אבל עצם המחשבה של התפתחות וכדומה, יש לזה מקורות בספרות התורנית, בוודאי. אפשר מומלץ לקרוא את הספר אבולוציה ושער ירקות. איך אני יכול לבקש בקשה מהשם ושזה יתגשם? ובכן, צריך לדעת, קודם כל, הרבה פעמים בן אדם חושב שהבקשה שהוא מבקש היא הטובה ביותר בשבילו. והקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, זה אסור. אל תעשה את זה, זה לא טוב לך. אז לכן צריך לבוא ולבקש ולהגיד הקדוש ברוך הוא הטוב בעיניך עשה. פרשת השבוע ואת חנן, משה רבנו ביקש 515 פעמים להיכנס לארץ, והקדוש ברוך הוא אמר לו, אל תוסף דבר אליי עוד בדבר הזה. אומרים חז"ל, אם הוא היה מתפלל עוד פעם אחת, הוא היה נכנס. אבל משה רבנו מבין שאם אלוקים אומר לו תעצור, אז הוא עוצר. ומגלים לנו חז"ל, שאם הוא היה נכנס לארץ, הוא היה בונה את בית המקדש, בית המקדש לא היה נחרב, כי מעשיו של משה רבנו לא נחרבים, ואז הקדוש ברוך הוא היה צריך להוציא את חמתו, לא על עצים ועל אבנים, לא להחריב את בית המקדש, אלא חס ושלום להחריב את עם ישראל. אז עצם זה שמשה רבנו לא נכנס לארץ, ולא בנה את בית המקדש, בעצם יצאה הטובה הגדולה, שעם ישראל נשאר בשארית הפלטה.
עד היום. מי שלא שומר שבת, מי שלא שומר שבת נחשב כגוי לכל דבר. ובכן, יש אנשים שמנסים להתגרות בי, שהם אוכלים חזיר או שהם הולכים לא צנוע. ובכן, צריך לדעת, אהוביי, אחיי ואחיותיי היקרים, אתם לא מתגרים בי, אתם מתגרים בגורל שלכם. אתם מתגרים בגורל שלכם, אתם מתגרים בחיים שלכם. מה, את הולכת לא צנוע, את מי את מענישה? את מענישה את עצמך. את מביאה על עצמך כללות איסורים וחטאים, ושחס ושלום פתאום יהיה לך סרטן השד, סרטן הרחם. את מה תחפשי? למי תצעקי? לכל הגברים האלו שהחטאת? אני לא בא להפחיד, אני בא להסביר. כמו שאתה יודע, יש לך על הסיגריות, סיגריות גורמות למחלת לב, סיגריות גורמות לבעיות, לאימפוטנציה, למה אתה מפחיד? כדי ש... תיזהר! אל תעשה את הדבר הזה, אפילו שיש לך תאווה לאישון. איי, איי, איי. הברית החדשה, אין שום ברית חדשה. מה שהכתוב אומר, קראתי איתכם ברית חדשה, זה לא אומר שהוא כופר בברית הישנה. אם אתה נוצרי, אין לי מה להתעסק איתך. אם אתה יהודי ואתה רוצה לבוא ובעזרת השם להתחזק, תיצור קשר בפרטי, נשמח לעזור לך. אשר לך שאתה עולה בחמישי לתורה, שיש לך בר מצווה, תניח תפילין, שמירת שבת, שמירת הברית, קדושה בעזרת השם. האם עונשי הגיהנום הוא לתמיד או בסוף הנשמה מגיעה לגן עדן? תלוי. כל אחד ועוונותיו. יש חטאים שיש עונשים שהם אלפי שנים, יש עונשים שהם פחות, ויש כאלה שזוכים בסוף באמת להגיע לגן עדן. למה צריך משיח? ובכן, צריך משיח. לא נתעבו החכמים לימות המשיח כדי לשלוט, כדי לעבור ולעשות, אלא בימות המשיח יושבים ברוב טובה, בלי דאגות, עוסקים בתורה. זאת אומרת, אם אתה חילוני, אין לך מה לעשות בימות משיח. לא יהיה צרות, לא יהיה בעיות, וכל עם ישראל עובדים את השם. אם מישהו מניח תפילין והוא אחרי העלייה לתורה, אם הוא עלול להיענש, ובכן צריך לדעת, לא העלייה לתורה היא מחייבת את התפילין, אלא גיל 13, גם אם לא עלית לתורה. וכל יום שאדם לא מניח תפילין הוא בבעיה. זה עבירה. מה אתה חושב על דת הנצרות? שקר. לגבי כל הניהול של ה... של ה... הרצאה פה, של הדרשות, אני לא מארגן את זה, אני לא מוריד, אני לא שם, אני לא חוסם. בדרך כלל זה המנחים והמנחות, הצדיקים והצדקניות שלנו. במה אני עובד? עובד את השם. האם מותר ללכת לים? מעורב בשום פנים ואופן. ים מופרד, אפשר באהבה ובשמחה. לגבי זרע לבטלה, דבר מסוכן מאוד. גם מבחינה רוחנית, גם מבחינה גשמית, תשמע את השיעור שלי, הוכחות מדעיות שזרע לבטלה גורם להרבה מחלות ולהרבה אסונות, וכל המסיתים והמדיחים כאן שלא יכולים לבוא ולשלוט על האיבר הקטן שלהם, כמו שחזל אמרו, איבר קטן יש באדם, מסביעו רעב מרעיבו שבע, שהם לא יכולים לבוא ולשלוט בהם ולכן מנסים לבוא ולהחטיא הלאה, יקבדו והיקלמו, בושו והיקלמו, אתם לא מסוגלים לשמור על עצמכם, אז אל תנסו לבוא ולשכנע אחרים להיכנס לתינופת הזאת. אם אני לא שומר את שבת, האם זה אומר שאני גויה? לא. יהודיה נולדת, יהודיה תיפטרי מן העולם. הכוונה היא שהדין שלך לגבי כמה עניינים, אם לא תחזרי בתשובה, הוא גויה. למשל, אפשר להלוות בריבית לאנשים שמחללים שבת בפרסה, ליהודים אסור. אני שרפתי תפילין פעם אחת. אתה מסכן גדול, מסכן גדול. מרחם עליך. שבת היא מקור הברכה, בוודאי.
איך אפשר להפסיק עם זרע לבטלה? תשמע את השיעור שלי, איך לצאת בכל תאווה. ולא לבוא ולהיכנס למקומות שגורמים חס ושלום תאוות וכדומה. אם אני מניח תפילין ושומר שבת, אלוקים רואה את זה בוודאי. הוא רואה את הכל, את המעשים הטובים, את המעשים הלא טובים, ולפי זה הוא יודע איך להתנהל עם הבן אדם. אתה מבקש מאלוקים בקשות, גם הוא מבקש, הוא לא מבקש הרבה בקשות. האם המשיח יבוא בדור הזה? תלוי בנו מאוד. צריך ממש לבוא ולעשות כמה שיותר, לבוא ולהציל השוכן איתם בתוך תומותם, בתוך התומעה, לבוא ולהציל כל מי שיש לו כוח, לבוא ולהציל בבני הנוער, בנות הנוער, כמובן בזהירות ובהשגחה, שחס ושלום לא הוא ייפול, לבוא ולהציל את עם ישראל. לגבי המיסיונר פה שהם לא מפסיק לשאול על שאלות על ישו, אין לנו עניין אם אתה לא יהודי. אם אתה יהודי ואתה מעוניין לבוא ולהתחזק בשמחה. אוי שמה בני. לגבי מגילות קומראן, מגילות ים המלח, חז"ל באו והכירו את התורה שבעל פה שלהם. יש מגילות שבהם יש ראיות וכדומה, אבל העיקר הוא מה שיש לנו את הקבלה המסודרת בתורה שבעל פה. משיח הוא לא ישו חס ושלום. הרמב״ם כותב באגרות הרמב״ם, זה שנמצא פה מאחוריי, ספר הלבן הזה, אומר הרמב״ם שיש מעל 1,000 קושיות מספר התנ״ך על יימח שמו וזכרו, שהוא לא משיח. האם הלך יותר חזק משמשון? בוודאי. האם מותר ללכת לים בשבת? לא, אסור. למה צריך גאולה? גאולת ישראל תוציא אותה מתוך כל השיבודים, מתוך כל הצרות, מתוך כל הבעיות, שיוכלו להיות עובדי השם אמיתיים. יין נסך זה יין שמנסחים אותו לעבודה זרה, או שעובד אלילים נוגע בו, נוצרים, פרוטסטנטים וכדומה, גם הופכים יין ליין נסך. מוסלמים שלא עובדים עבודה זרה, יש אומרים גם פרוטסטנטים שחלקם לא עובדים עבודה זרה, היין שלהם אסור בהנאה, לא נקרא יין נסך, אלא סתם יינם שאסור בהנאה, שמותר בהנאה ואסור בשתייה. של הנוצרים, עובדי עבודה זרה אסור גם בהנאה. זה קשה להפסיק עם זרע לבטלה, בוודאי, מי שנכנס לזה בוודאי. לגבי הטלף, מה שמטיל ביצים על חז"ל וכל השאלות על חז"ל, באנו וענינו ועשינו, היו כמה סוגי בעלי חיים שונים בזמן חז"ל, וכל מי שרוצה חלילה לזלזל בחז"ל ובגלל זה לבוא ולהמשיך את התאוות ליבו, אז הוא יקבל את עונשו. אין אנחנו פושעים כשלו בם. מי שרוצה באמת לבוא ולהכיר את העניינים, ישמע את השיעורים שלנו, הוכחות חותרות לאמיתות התורה שבעל פה, את כל מה שעשינו נגד היהודים המשיחיים, ובקרוב יצא ספר בנושא. האם מותר להתנשק לפני חתונה הבחור ובחורה? אסור. הבחורה צריכה ללכת לטבילה במקווה, בקדושה ובטהרה, אחרי החתונה, בצנעה, לא לפני כולם. 7 מצוות בני נוח זה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, עבר מן החי ברכת השם, לא לקלל שם שמיים. גזל ודיינים. אני יהודי שמחלל שבת בפרסיה, האם אסור לי לגעת בבקבוק יין שאינו מבושל ולמזוג ליהודי שומר מצוות? בוודאי. עכשיו אתה יודע גם מה הבעיה, הבעיה שאסור לך גם לשתות את היין של עצמך. תחזור בתשובה. איי, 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 חיי ואחותיי היקרים. אוי, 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 אוי.
חזון יוחנן זה ספר נוצרי, אין לנו מה לבוא ולהתעסק עם השטויות האלו. האם יש להם מחשפות? יש כאלו קצת שמתעסקים בכוחות התאומה, אבל הרוב זה כלום. האם גבר ואישה צריכים לשמור לפני ואחרי החתונה? בוודאי, בוודאי, צריכים לשמור. אלוקים לא נהיה אחרי החתונה רק. על מה גבר ואישה צריכים לשמור לפני ואחרי החתונה? דיני טהרת המשפחה. לפני החתונה כל מגע אסור, מיני ולא מיני, הכל אסור. אחרי החתונה יש זמנים שמותר, זמנים שאסור, מי שרוצה הדרכה בנושא, יפנה בפרטי, באהבה ובשמחה. מי מוכן ומוכנה לקבל על עצמה צניעות, שבת, טהרת משפחה, שמירת הברית? מי מוכן להתחזק? אהובה, אחיי ואחותיי היקרים. כל מי שרוצה לשלוח פה כל מיני גיפטים או מתנות, אני לא צריך את הגיפטים ואת המתנות. תודה רבה למי ששלח או שלך, מה שאני כן צריך, שבת שלכם, קדושה שלכם, תורה שלכם. מי שרוצה לתרום, שיתרום לארגון בעזרת השם. כנסו לאתר, תתרמו שם ברשת, עוזרים ליהודים נזקקים, עוזרים לעם ישראל, לתקן עולם במלכות שדי. גם ברוחניות וגם בגשמיות. אני לא צריך, ברוך השם. תבוכו מפעליון, השם יברך אתכם, ייתן לכם כוח ובריאות והצלחה בכל מעשה ידכם, ותצליחו הלאה והלאה לעלות ולהתעלות בקדושה ובטהרה, אמן כן יהי רצון. כל מי שרוצה הדרכה בעניינים של תורה ויראת שמיים ומוסר ויהדות, לא משנה מה, מוזמן, מוזמן באהבה ובשמחה, אם זה לטיק טוק, אם זה לאינסטגרם, לפייסבוק, לכל המקומות האלו, כולם, כולם, כולם מוזמנים באהבה ובשמחה. האם אני חי מתרומות? לא. אני חי מהשם. מי שעוד רוצה לשמוע עניינים של יהדות, ייצור קשר בפרטי. לילה טוב.